קורס מנהיגות, זה פיתוח מנהיגות למנהלות, זה קורס של 10 מפגשים, שבמהלכם אנחנו בעצם נפגשנו עם המנהיגה שבפנים, פיתחנו את המיומנויות שכבר נמצאות בפנים, אבל שכל אחת צריכה את החיזוק והדחיפה. קיבלנו כלים איך להיות מנהיגה יותר טובה, איך להוביל ואיך להשפיע בעולם, בכל מקום שבו אנחנו נמצאות. המסגרת הזאת הייתה מסגרת מאוד מאוד מעצימה. מעצימה לכל אחת פנימה. זאת אומרת, גם לראות איך נשים אחרות מתפקדות ולקחת את זה אלינו, ולהפנים שאנחנו צריכות להסתכל גם על אנשים בעבודה שלנו ולנסות להעצים אותם. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא מובן מאליו. גם כי גם אני עובדת כמו מיטל בחברה שרובה היא גברית, ואתה פחות נחשף לזה. וגם להסתכל פנימה ולהגיד מה החלומות שלנו, לאיפה אנחנו רוצות להגיע. לקחתי הרבה מהקורס הזה כי לא היה לי באמת ניסיון בניהול. אני עבדתי לפני כן במשרד ראש הממשלה וזכיתי במכרז. וכל מפגש שהיה לנו פה, קראנו לזה קפה דילמה. בדרך הדילמות שעלו פה, אנחנו בעצם למדנו אחת מהשנייה. זה תרם הרבה, תרם לביטחון העצמי, למדנו עמידה מול קהל, איך להציג את עצמך. הקורס הזה מבחינתי ברמה האישית דייק לי המון המון דברים ופתח את כל המנעולים של הדלתות שהיו נעולות ככה בשביל לפרוץ ולהתקדם, וכמה שזה עצים אותי ברמה אישית, זה כקבוצה נתן לנו, ככה אנחנו מרגישות כולן, גם אני, העצמה ביחד ורצון לצאת מפה ולהמשיך להשפיע. מה יש כשנכנסת לפה ועכשיו מה? הייתי מנהלת השיווק של היכל התרבות מעלה אדומים. ועכשיו כבר לא? לא, עכשיו אני מנהלת השיווק של היכל התרבות מעלה אדומים עם יותר ביטחון. הקבוצה הזאת שונה מקבוצות אחרות לטעמי בכך שיש פה המון מוחות יוצרים, המון כוח שיכול להניע לפעולה. אם היה מפגש, זה לא שהוא נגמר והסתיים בתום השעתיים, כולם הלכו הביתה ונפגשנו בשבוע שערך הגן. כל הזמן הייתה התנהלות, כל הזמן היה שיח, כל הזמן עלו רעיונות חדשים, כל הזמן הייתה גם פעולה. זאת אומרת, מתוך הקבוצה נוצרו עוד ועוד ועוד תרחישים ותהליכים שפיתחו אותנו. ולכן אני גם מרגישה שהפעילות הזאת לא תסתיים ברמת הקבוצה הזאת. זו קבוצה שצריכה לעשות ולתרום ולתת ולפעול, כי חבל להפסיד כל המוחות האלה שהן נשות העיר. שיכולות לתרום הרבה לטעמי ואת הכוח הזה. אני מאוד שמח שיש את הקורסים האלו בפרט בקרב האנשים, כי אני יודע שיש הרבה נשים בפרט עובדות מדינה, שיש להן את היכולת, יש להן את הכישורים, ומשום מה הן חושבות שהן לא יכולות לטפס למעלה. התחלנו קצת לפני, לקראת סוף השנה שעברה, לקחנו נושאים מגוונים מעצמה אישית, נשית, היה לנו סדנאות מדהימות לעצמה לנשים שחולות במחלת הסרטן, ומתוך הקבוצה הזו יצרנו קבוצת תמיכה לנשים. היה לנו נשים מנהיגות למנהלות, היו מנהיגות בכלל, פורום נשים קיבל איזשהו קורס מנהיגות מיוחד. יזמות עסקית, ממש מגוון רחב, כל תחום שרק עלה מהשטח, אנחנו הרמנו את הכפפה ויצרנו קורס השתלמות. לנו חשוב מאוד מאוד להכשיר את הנשים, כי אנחנו יודעות שנשים זה כוח, ואנחנו יודעות שהנשים יכולות להשיג כל מה שהן רוצות. אנחנו כאן לתת שירות ולהעצים נשים, והכי הכי חשוב ששום דבר לא יכול לעצור אותנו, והשמיים הם הגבול.